מזל טוב, שולחים אהבה וברכות, יום הולדת 40. נשיקות וחיבוקים, קליפורניה על המים. מתגעגעים, תבואי לבקר. דני ממוש, מזל טוב מתוקה. אושר והאושר, אנחנו שולחים לך המון נשיקות וחיבוקים מפה. שתהיה לך שנה מדהימה ועוד הרבה שנים מקסימות עם שחר, הילדים והמשפחה. ואנחנו נבוא בקיץ. חי. Happy birthday, Tali. Oh, I so wish I could be there to give you a big birthday hug and help you celebrate. I miss you. I know your kids are growing and everything is good. And I think about you often. And I'm always sending you loving and healthy wishes. טלי, אנחנו מרימים קול רציף לחיי, הרבה בריאות, עושר, שמחה, אהבה וחיים. טלי זה האישה והאגדה. אני אאחל לך מה שאני מאחל לך ולכל אחד בעצם. שנדע להעריך את מה שיש לנו, שנדע לחיות את היום כאילו אין מחר, ושנהיה בגלל. המון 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 מזל טוב, מתגעגעים לכם. מזל טוב! טלי, מזל טוב. שולחים לך איחולים לבביים מעמק הסיליקון, מאחלים לך הרבה בריאות ואושר, שולחים לך כל טוב. מתגעגעים מאוד, נשיקות. אני וסלבקה וכולם מאחלים לך יום הולדת שמח והמון בריאות ואושר ושמחה והמון אהבה, שתבואי לבקר אצלנו. ביי. מזל טוב, טלי, אוהבים אותך עד 120. טלי מתוקה, המון מזל טוב, המשיכי להיות כזאת מדהימה, משפחה מדהימה ונשיקות, הרבה בריאות. טלי יקירה שלי, מאחלת לך המון המון מזל טוב פה מסיאטל הרחוקה והשמשית באופן יחסי היום. זה שאת בת 40 זה אומר שאנחנו מכירות רק 22 שנה, שזה מטריד ומכובד ומרגש גם יחד. אני מאחלת לך רק בריאות ואושר והגשמה עצמית וכל הדברים האלה שמאחלים כשמגיעים לגילנו המופלג. נשיקות, אוהבת אותך המון. Hi Tali, how have you been? I hope you and your family are doing really well. I have been watching you on Facebook. I'm so proud of you. Your birthday is coming up and then it's the 40th one. It's a big thing in Chinese culture. That means from now on, you will never be confused. You will have no fear and you will have happy life. Take care, my friend. אני מאחלת לך באמת מזל טוב, יום הולדת שמח, עם הרבה אושר וכמובן בריאות, ושתמשיכי לתת לעולם ולהקרין את כל האור הזה שלך והאנרגטיות ותבלעי את החיים כמה שאפשר. אוהבת אותך ובקיץ הקרוב אני מקווה להיפגש. טלי היקרה, המון מזל טוב ממני, משמופי, מהילדים ששנים, זה כיף. מהבית בסניבל, ששומר לכם עדיין אמונים, וכל חריקות העץ בלילה מזכיר לי אתכם. המון נשיקות, חיבוקים, אוהבים אותך. תמשיכי לעשות חיל וליהנות מהחיים וליהנות מהמשפחה המקסימה ומהילדים הנהדרים והבעל המופלא. נשיקות. מזל טוב ענק ליום הולדת עגול שלך.
נפגשנו בתקופה לא קלה של חייך, ואני רוצה להודות לך על זה ששיתפת ושמחת עליי, ועל זה שאת הדוגמה להצלחה שבאמת רצית. אז אני מאחלת לך שתמשיכי לרצות רק טוב לעצמך, כדי שתוכלי להפיץ את חיוכייך המקסימים, ואת האור שסביבך לכל הסובבים אותך. אוהבת תמיד, יאיר. אני אוהבת אותך, באמת, את הכנות שיש בך, את הישירות. אני מתה עלייך. תשמרי על עצמך, תהני מכל רגע, תטרפי את החיים. Have fun. טלי, רצינו להגיד לך המון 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 מזל טוב, מתגעגעים עוד יותר המון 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 המון, מסתכלים לכם בקיץ ותהיה לך אחלה שנה שבעולם, ונשיקות מלא, חיבוקים. בא לנו שתבואו לבקר אותנו. תבואו לבקר ואני הסתפרתי במיוחד. טלי היקרה, בחורה מדהימה, מלאת אנרגיות, עם זיכרון פנומנלי לפרטים חשובים וגם קצת פחות. מוצאת פתרון לכל בעיה, יודעת לשכנע אסקימוסים ולהזיז פילים. חברה טובה ומשענת לכל צרה. היינו יחד כבר בטוב, ברע ובלא כל כך נורא. יש לך המון, משפחה מקסימה, בעל מדהים, חברים, עבודה. ואותך עצמך, תזכרי שהקמטים על הפנים והשיער האפור הם רק דרך להראות לכולם כמה ניסיון וחוכמת חיים צברת וכמה כדאי להקשיב למה שיש לך להגיד. אוהבת אותך, שלך לתמיד ומזל טוב.